הרדיו הבינתחומי. דרור גנות, מנכ"ל אדיו, על הזדמנויות בעידן האודיו הדיגיטלי. תודה. שותף, חבר. זה יהיה קצר, אני מבטיח. לכל מי שנשאר, תודה רבה. אני דרור, מי שמכיר ומי לא. לעשות איזשהו פיץ' קטן על הסיפור הזה של רדיו ודיגיטל ומה קורה פה. אז אני ארוץ. אז ברור שכל היום דיברנו על זה שפעם כולם האזינו רק לרדיו FM, גם בבית, גם מחוץ הבית, אבל היום אנחנו נמצאים בעידן אחר. אנחנו בעידן שבו יוטיוב הוא גורם דרמטי על מה שקורה על האוזניים שלנו, במיוחד אצל הקהל הצעיר יותר. אנחנו בעידן של סאונד קלאוד. אני מדבר כרגע על ישראל אפילו, לא נכנס פה על ספוטיפיי ושירותים, שירותי אודיו נוספים. אנחנו בעידן של, אף אחד לא דיבר על זה היום, של, או שאני לא שמעתי, של פייסבוק אודיו, שזה יכולה להיות יופי של פרנמי לכל תחנות הרדיו בישראל. האם להשתמש בממשק הזה ולאבד הכנסות, או האם להתעלם ולהיעלם, מה שקרה לשוק העיתונות. אנחנו בעידן של אייטיונס ואייטיונס רדיו ואייטיונס מיוזיק, וכמובן גם הזכרנו מקודם קצת את הנושא של VR ואיך הולכים להשתמש בו בעולם האודיו, וכמובן אלקסה, מה שעכשיו נדב דיבר, שתבינו, אי אפשר להשיג אלקסה היום, בסדר? זה נמכר, סולד אאוט, נגמר הדבר הזה. מחקר אחרון מראה לפחות של אדיסון, של 7% או 6% מהאמריקאים כבר מחזיקים את המכשיר הזה או מעוניינים בו. ובכלל אנחנו בעידן שבו הכל מחובר, אז דיברנו קצת על הרכבים המחוברים עוד לפני האוטונומים, ודיברנו על סמארט הום, של איך נגיע הביתה, ופשוט נגיד לאלקסה, אני רוצה לשמוע עכשיו את 102 FM רדיו תל אביב. בקיצור, העידן התחלף, הוא נורא נורא מהיר, וזה נכון שיש תיאוריה שאומרת שהטכנולוגיה בדרך כלל זזה הרבה יותר מהר ממה שבעצם איך שאנשים מנצלים אותה בסוף. אבל היא זזה בטיל, ועד לפני עשור, נוקיה היו להם 70% מרקט שייר בעולם, והיום איפה הם? אז הם מחזירים באמת את המכשיר של, לא זוכר את המספר שלו. אז אני מתקדם. אז תשמעו, אני מצטער, הרדיו גוסס, סטרימינג ופודקאסט יהרגו את השידור הליניארי, ואין לנו מה לעשות בנידון. אז בהמשך, לפחות לפאנל הקודם, אנחנו מדברים על פייק ניוז, כמובן, זה לא יקרה, זה לא כזה, זה לא כזה מהיר, אף אחד לא באמת יודע מה יקרה עם הסיפור הזה שקוראים לו עם FM. אני מזכיר לכולם ש-AM עדיין קיים, אתם יכולים לנסות אותו. אבל בגדול, ברור שאנחנו בעידן קצת שונה, שהרדיו משתנה, והאמת, יש קצת תיאוריה שמדברת לא רק על הרדיו שמשתנה, אלא בעיקר על ההאזנה שמשתנה. והרדיו הוא בסדר, הוא עוד איזשהו מכשיר שבו אנחנו נאזין למה שאנחנו רוצים לשמוע. ואם listening is changing, אז באמת אנחנו בעידן שבו אני מחקתי ככה באלגנטיות את כל המסרים הקודמים, אבל אנחנו בעידן שבו ההאזנה עוברת לדיגיטל, רואים את זה, רואים את זה גם בישראל, רואים את זה בעולם. לא, נקצר קצת כדי לא להמיס עליכם, אבל בגדול, גם בישראל, לפחות ה-TGI, שמראה איזושהי נקודת אצבע כזו או אחרת, מראה שרבע מהאוכלוסייה כבר מאזינה היום לרדיו במכשירים הדיגיטליים. אנחנו בעידן שאנשים מאזינים לתכנים שהם בוחרים לשמוע, זה לא קשור לדמוקרטיה, זה פשוט קשור לסוג האנשים, אם זה דור המילניום, וגם אנחנו כדור ה-X הזקן. ואנחנו בעידן שבו יש פה הזדמנות אדירה לתחנות הרדיו. אבל ההזדמנות הזו, אנחנו בדרך באדיו מדברים עליה המון. אני רק אעבור איתכם על איזה הזדמנויות יש פה, לפחות בשוק שבו, בנקודת זמן הזאת שקורית, שתבינו, 123 שנים שהרדיו קיים, מעולם לא הייתה הזדמנות כזאת לרדיו להפוך להיות רדיו בדיגיטל. אז אנחנו בהזדמנות, כמו שקצת ציינו פה היום, להגדיל נתחי שוק, ולפנות לקהלים חדשים, וערוצים נוספים, ופודקאסטים. אין לנו מגבלת תדרים, אין לנו, כמו שרועי אמר, אין לנו רגולציה. אנחנו יודעים לעשות מה שאנחנו רוצים. אנחנו בעידן שבו אנחנו יכולים לשדר בכל המסכים. לא משנה אגב אם זה אודיו או וידאו או טקסט, אנחנו מולטיקאסט, ובעידן של מולטיקאסט אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים עם התוכן ולהפיץ אותו לכמה שיותר אוזניים. אנחנו בעידן שבו אנחנו יכולים להיכנס לכל הפלטפורמות בדיגיטל, אז זה לא רק 102 FM, ואבי משולם שהכריז לפני כמה חודשים על תם עידן הרדיו האזורי, והוא צודק. באמת שהוא צודק. אין יותר באמת לוקל רדיו, יש כבר דיגיטל, והוא זה שמשפיע ביותר. ואנחנו בעידן שבו אנחנו יכולים למדוד ונתח את הנתונים שלנו. עכשיו, לנו יש מערכת שרוב, אולי חלקכם ראה אותה, אולי לא,
זה מערכת שיושבת בשרתי ההפצה של התחנה, ובעצם היא יושבת ומראה לנו בכל רגע נתון איפה כל יוזר נמצא, וכמה זמן הוא מאזין, ובאיזה מכשיר הוא נמצא, והאם הוא בדסטופ או האם הוא בקודי. אנחנו יכולים לדעת את הכל, ואנחנו בעידן של הכל זה עניין של דאטה. אנחנו יכולים לקחת את התוכן הזה ולחזק את הקהילות שלנו ברשתות החברתיות. זה לא היה לנו פעם. כשאני התחלתי לעבוד עוד בשאפה, זה היה ב-97, וואלה ברצינות, היה איזה סקר כזה קטן של טלגל כזה, והרשות השנייה פרסמה איזשהו מחקרון כזה קטן שאומר, כן, יש אנשים שמאזינים לרדיו אזורי, ודידי עזב את רשת ג' תראו מה קורה פה עכשיו, וזה זמין לכולנו. אנחנו בעידן של להגדיל את ההכנסות, ולגבי הפאנל האחרון, אני ממש מסיים עוד שנייה, הפאנל האחרון, תקשיבו, יש הכנסות בדיגיטל, נכון. גם הכנסות התוכן השיווקי, לקח להם זמן לצמוח, בתחילת הדרך הם היו מאוד מאוד קטנות, והיום, תשמעו, יש תחנות שמרכיב כל כך חיוני בתמהיל, של 20-30% מהמחזור שלהם, גם הדיגיטל הגיע לשם. אנחנו מדברים כמובן על קמפיינים אודיו דיגיטליים שאפשר לטרגט אותם, ורואי הזכיר את זה קודם, ואפשר להגיע ממש ליוזרים, כי אתה מפרסם, לא ממש משנה לו למה אתה מאזין. מה שרלוונטי לו זה מי היוזר, והאם הוא מתאים אליו. אם אני היום סופר פארם, ואני רוצה לשדר רק בגוש דן, אז לא אכפת לי אם אני יושב עכשיו בתל אביב ומאזין לרדיו חיפה. אני אשמיע לו את הפרסומת של סופר פארם, כי הוא כרגע נמצא בגוש דן. כמובן לגבי מכשירים ולגבי דאטה איי-די ולגבי אינסוף דברים שאנחנו מדברים על זה, והפרסום הולך להיות פרוגרמטי, נדבר על זה בכנס הבא. אבל בגדול, העולם הפרוגרמטי הוא מרכיב אדיר שקורה היום בתמילי המדיה בכל העולם, גם בישראל, כל שוק הדיספלי, כל שוק הוידאו עובר לשם. האודיו הוא לא כזה מיושן והוא זוכה עכשיו לעדנה. וכל היום כמובן אנחנו דואגים באדיו, אז אתם מוזמנים, אבל בעיקר המסר שאני רוצה להעביר לכל התחנות, זה אל תעשו דיגיטל, אלא תהיו דיגיטל, כי אין בעצם, אין לזה תחליף. אנחנו בעידן שבו אנחנו צריכים להיות דיגיטל, כי אין לנו ברירה. זהו, במקביל, הנה, אפרופו פרסומת קטנה, פוסטרול, אז השקנו את רדיו-אין, רדיו-אין זה אינדקס רדיו נורא מגניב, תחפשו אותו, הוא נמצא גם ברחבים, עם איתורן, והוא נמצא בסלקום TV, והוא נמצא באפליקציות, ותודה רבה לכם. יאללה. הרדיו הבינתחומי.